טוב. ערב טוב. האח הגדול מבקש מכל אחד מכם בתורו לפתוח את המעטפה. מה יש לך? כרטיס לבן. לא ציפיתי ליותר. לדרור? לבן. לבן. גל? נחשו? תנחשו. לבן! לבן. קרין? קרין, את היית בת זוג של... לינור. לינור מראש, שבת לזוג. הלאה! תום? כמוני. לבן. אוקיי. חשבנו שניצחנו. זהבה, נכון? ניצחנו עם השוקולדים כבר, חמוד. תכלת. אין יותר מעטפות. לבן. אז כפי ששמתם לב, היה רק לקרין וללינור, אז זה חשוב שכולם ידעו. לינור? כן. אח הגדול מאוד שמח שחזרת. היי, ג'ירי. וואו! גם אנחנו, מה זה? שיהיה לכם לילה טוב. לילה טוב, אח גדול. תודה, אח הגדול.